אנחנו נמצאים על גבעות כפר קיש, במטע הצעיר ביותר של משק שחם, מטע הזיתים. אלפי פרחים על העצים, מזג האוויר נפלא. אם מזג האוויר הזה יימשך, הכנתה מהפרח לפרי תהיה מושלמת. מהפרחים האלה נקבל זיתים, ובעוד כמה חודשים, בסביבות אוקטובר, נובמבר, מהזיתים נעשה שמן. שמן שיהיה נפלא, כמו שכולם מכירים. אנחנו רואים את הפרחים, הניצנים בפרחים. כל פרח כזה אמור להיות פרי, אמור להיות זית. הכל תלוי במזג האוויר. אם מזג האוויר הזה ימשיך ויהיה כך, הכנתה תהיה טובה, והפרחים יהפכו לפרי ולשמן. העצים האלה מהזן הסורי, מאוד מרגיש בבית על הגבעות האלה, על האדמה הזאת. כמו שאתם רואים, הנוף שלו לא גדול, עגול, לא גבוה, נוח גם לקטיף. עץ נפלא. זה עץ אחד מתוך 1,600 עצים שיש לנו. אלה הצעירים שבהם, בני 6. יש לנו עצים מ-1998, עוד מעט 16 שנה.